מה קורה? מה נשמע? היום אני רוצה להראות לכם שלוש תלבושות לכבוד יום האהבה, והם יהיו קצת במתכונת שנה. הם יהיו טיפונת יותר בלוק ספורטיבי. אני ממש מקווה שאתם תאהבו את זה, ואני כל כך אוהבת את יום האהבה, זה פשוט יום שמחלקים בו אהבה. אני אוהבת אתכם מלא, אני מקווה שתהנו מהסרטון הזה, ואם כן, אל תשכחו לעשות לייק, אז יאללה, בואו נתחיל. שנהנתם. אוהבת אתכם המון המון המון. ביי ביי.